שהיא תעשה. שתהיה מוכנה, תגידי לי. לא, אני לא, אבל אל תדקור אותי. לא כיף. אלוהים בבקשה שאני לא אמות, אני עוד קטנה. אני עוד קטנה. שהשניות זאת, כן. רגע. לא, בבקשה. איך קוראים לך? מה, תקשיבי מפחדת? אני לא עושה לך. לא מפחדת. מה חשבת כבר עשית? אני מוכן, מוכנה? מוכנה? רגע, שנייה. אל תגיד לי מוכנה. לא, אני חייב לדעת שאת מוכנה. כן, רגע, שנייה. אבל לא לזוז, תעצרו את הנשימה משהו. זוזי. סליחה. סיימת? כן. איזה טוטמת. לא קרה. לא שקרנית. קצת נשבעת. אל תדברי גם, בסדר? את מזלת כל הגוף שאת מדברת. לא ירדה. לא אכפת לי. כמה. אני ירד פחות, נכון? יש יצחק טובה. אני מתלהבת. בריחת דם. חייבים לעלות את זה הפייסבוק. לא, אתה רוצה כל הצחיקו עליי? זה צורף יצחק עם כן, זה חייב לצחק. לא מאמינה. כל יום חמודה. כמה דם. אני לא מאמינה. אני לא מאמינה. לא, בבקשה לא. מה זה? זה צורף. אל תנקה, דם. דם זה שטויות. תלמיד זה זה נעצר. מה תלמיד? דם יורד כמה שניות וזה נעצר. אבל אתה... לא, זה לא כואב. איזה סתומני. כמו משוגעת. זה לא היה כזה כואב, האליקס היה יותר כואב. מה היה פחדני? מבטיחה לי לא פחדתי כמה נכון יצחק? כי אני ילדה פחדני. אני באותו יום שנכנסתי לפה קיבלתי התקף. ועשיתי סנפלינג ואני פחדני. מה, הייתי אצלך עד הבוקר? זה 4 שעות. אז עד הבוקר. או שתשנים. דווקא היום עשיתי עד איזה שעה בערך. מחר יש בית ספר. לא לעמוד. מחר אין בית ספר, את מוטלת.